הנה, היי בנות, עכשיו אני כאן איתכן. אני כאן מהטלפון, והנה אני יכולה להזמין, חברות, איזה כיף. אז אנחנו נחכה כמה שניות שאנשים יחזרו אלינו לפני שנעלה את חגיתוש. אז אני מקווה שיצטרפו, אני אכתוב להם, אני גם אכתוב להם בלייב שהתחלנו שידור שני, וגם נשים להם... זה כיף שאתם חוזרות, יו, זה כזה מרגש, זה מה זה לא מובן מאליו. אנחנו נשים להם לינק רגע לכל מי שפתאום... רגע, נו, יופי, איזה מהמם, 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 מהמם. מה את רצינית? הפייס לא מאשר שידור חי משותף, אני לא מאמינה, די, לא יכול להיות, אין מצב. אין מצב, אני לא מאמינה, די, אוי, כל כך רציתי להעלות אותך. טוב, לא נורא, בוא נראה. אני חושבת שכן, אבל ראיתי שיש פה משהו, רגע. הנה, בקשות. מאמי, אני רואה שכן, אפשר, אפשר, את יכולה לשלוח בקשה. בואי, תנסי לשלוח בקשה, חגיתוש. תנסי לשלוח, כי אצלי אני רואה את האופציה הזו, אני רואה, וגם אני ראיתי מלא אנשים שעדיין עושים את זה. חגיתוש, תנסי לשלוח בקשה. הנה, רוצה להיות בסרטון שלך. הנה, מישהי פה שלחה לי. מישהי פה שלחה לי. יאללה, מי זה? טוב, אני לא מאשרת. איקס. את חייבת את לשלוח לי. אם לא, אני לא מצליחה. חגית, אם את לא שולחת לי בקשה, אז אני לא. מאמי, חיים שלי, איזה כיף שאתה פה. חגיתוש. רק אם את תשלחי לי אני אוכל לאשר אותך ולהעלות אותך ללייב. טוב, אז אני גם ראיתי שכתבתם לי מקודם שהדברים שאני אומרת מדהימים. הנה, יש, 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 יש. ברור? ברור? הנה. בוא נראה. נו. חגיתו שישרתי אותך. מה זה? למה זה ככה? נו, אשרי, הזמיני. הנה, הנה, אני מזמינה. חבר'ה, אנחנו נצליח. זה נס חנוכה הולך להיות כאן. אני אומרת לכם, הולך להיות פה נס חנוכה. הצלחתי. איזה כיף. מה קורה? טוב, מה העניינים? איזה כיף לראות. בסדר, בהתחלה. תודה, גם אתכם. מה? נכון. אני, האמת, אם הייתי יודעת שמהמחשב לא רואים טוב ולא שומעים טוב, לא הייתי עולה דרך המחשב, אבל לא נורא, למדתי. לא נורא, הכל לטובה, מה קורה? בסדר, ברוך השם, איך את מרגישה? חג שמח. חג שמח, מה קורה? ברוך השם, ממש, ממש ממש כיף שאת פה, חגית. אני, מבחינתי, כל ההקדמה שהייתה כאן, כל החצי שעה, הנה ענת, חג שמח, וכל התלמידות פה, איזה כיף. אני אומרת, ההתחלה שככה דיברנו על המהות של החג, על להדליק את האור, דווקא בנקודות שקשה לנו, אבל לעשות את זה נכון, ומבחינתי, את דוגמה מהלכת להדליק את הנר, וככה לאט, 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 ולראות הוצאות מטורפות, כלומר, בנות, שתדעו לכן, זה שאנחנו מדליקים את הנר, כל יום נר קטן, כל יום שינוי קטן, זה לא אומר שהתוצאות קטנות, זה אומר שהתוצאות מגיעות, הן מגיעות בזמן שהן אמורות להגיע, אבל יש יסודות, יש בסיס, יש יציבות. חגיתו שאני רוצה שתספרי לצופים עלייך, אבל לפני שהתחלתי את התוכנית. לפני שהתחלתי את התוכנית, הייתי עושה הכל הפוך. כלומר, הייתי לוקחת יעדים גדולים, ולא עומדת בהם, ומתייאשת מהם, ופשוט מבינה, אני יום אחד סיפרתי לחברה, יום אחד אמרתי לעצמי, אוקיי, חגית, תשלים עם זה, אני נולדתי ככה, ואני פשוט לא נעים להגיד, אני אמות שמנה. באמת, ככה אני פשוט דמיינתי,
כי לא ראיתי שזה הולך להשתפר, באמת, לא ראיתי כאילו, בשום מקום לא מצאתי באמת את ההרגשה שאני מצליחה לבצע את זה, עד שהגעתי אלייך, עד שהגעתי אלייך, אחותי. מה ניסית? ספרי קצת. מה לא ניסיתי, מה לא ניסיתי, וזה כלום לא עבד לי, שום דבר לא עבד לי. מזכיר לי את התוכנית בערוץ 10. שפשוט נצם... מזכיר לי את התוכנית בערוץ 10, שהתראיין. נכון. נכון? כי זה בדיוק מה שהיה, רק ישו אותי, ושום דבר לא הלך, אבל מה שקרה, כשהגעתי אלייך, אני קיבלתי ממך הרגשה שפשוט כל פעם לעשות דבר קטן, ובהתחלה הייתי נורא סקפטית, את זוכרת אותי בהתחלה? איך הייתי סקפטית? הכי סקפטית בארץ, וואי. בעולם, הייתי, באתי מיואשת נורא, אבל תשמעי, אפשר להבין אותי, אני כבר באתי אחרי מלא דיאטות, כבר התביישתי כבר מכל המצב שלי, כבר לא יודעתי מה לעשות עם עצמי, הייתי מאוד קבועה, את זוכרת איך הייתי. ואז שהתחלתי את התוכנית שלך, פשוט אני ממש נצמדתי לקטע של כל בוקר לשמוע אותך, אני הייתי מתה על זה. כל בוקר לשמוע אותך, 3-4 דקות קטנות, לשמוע אותך מדברת, נכנסתי לאוזניים, דיברתי אליי ללב, ופשוט אמרת לי מה לעשות, וכל יום ביצעתי דבר קטן. ואז מה שאהבתי, זה ממש מזכיר לי כמו שדיברת עכשיו על הנרות, זה בדיוק אותו דבר. תבינה? זה בדיוק זה, אז אני באמת רק אגיד פה נקודה, כי יש פה בנות שלא מכירות את התוכנית, בעצם התוכנית שלי, איך שאני בניתי אותה, זה סטפ ביי סטפ, צעד אחרי צעד, שיטת המדרגות, לא משנים את כל הבית ביום אחד, לא עכשיו הולכים לסופר, קונים רק אוכל בריא ואת כל מה שלא מוציאים, אלא לומדים לאט לאט. אגב, גם מבחינת שינוי זה הכי נכון לעשות ככה, גם הרמב״ם אומר, אי אפשר להחליף מקיצוניות לקיצוניות, הגוף צריך מה שנקרא... לאט לאט להסתגל לשינוי, לאהוב את השינוי, לא לשחרר המון רעלים בבת אחת, אין מי שיסנן את הרעלים האלה. תמשיכי, חגית. ולכן אני מרגישה שבעצם הגוף שלי קיבל את זה. עכשיו, אתמול, אגב, אתמול מי שלא בא, אתמול היה אחד הכנסים המאמנים. היה פשוט כיף, כיף, כיף. ואני זוכרת שסיפרתי לבנות, היה מהמם, מהמם, אני עד עכשיו באורות. בקיצור, סיפרתי אתמול לבנות, ואני רוצה גם להגיד את זה פה. אני אתמול נתתי לכם דוגמה עם השכנה, את זוכרת? תגידי את הדוגמה, זה מאוד יפה. אני אספר אותה, כי זה משהו שהולך איתי חזק. אני סיפרתי לבנות אתמול משהו שאני זרומת עם התלמידות שלי. תדמיינו לכם שיש לכם שכנה שגרה דלת מולכן כבר 30 שנה, והיחסים ביניכם, מה זה אחורים, אבל מה לעשות זה ככה. ואת מנסה, ועם הזמן את מנסה את פוקל הבית דלת, להביא להוגה לשבת, אין, משהו לא הולך. חסים לא טובים, הילדים שלכם לא משחקים אחד עם השני, היא שופכת לך מים על הכביסה. קיצור, לא כיף. פתאום יום אחד, אחרי 30 שנה, היא דופקת לך בדלת, טוק טוק טוק, ומביאה לך חוגה לכבוד שבת ויין. מה נראה לך שפתאום ביום אחד נהיה חברות? אי אפשר, צריך לשקם את היחסים, צריך להתחיל להכיר. זה בדיוק אותו הדבר עם הגוף שלנו. אני כל הזמן אומרת, אי אפשר ביום אחד, פתאום לשנות הרגלים של 30 שנה, של 20 שנה, כל אחת וכמות השנים שבה היא פשוט זלזלה בגוף שלה. אי אפשר ברגע אחד לעשות את הכל. זה בדיוק העניין. בגלל זה אני ממש מתחברת למה שאמרת. כל יום נר קטן, אחד, בנות, שינוי אחד קטן. תחשבו מה יהיה לכם אחרי יומיים, אחרי 3, אחרי שבוע, אחרי חודש, שאתם לוקחות על עצמכם שינויים קטנים, זה מהמם. אני גם אוסיף, כאילו העניין הזה, יש לנו נטייה כבני אדם ללכת לאו הכל, או כלום. או כלום. או שבוע, נכון. או לבנות שאני נופלת, אז יאללה, חגיגה. אז נכון. חייבים לצאת מהמקום הזה, כי זה מקום שפשוט מנמיך אותנו כאנשים. זה מקום שהוא לא נכון לנו, אנחנו בני אדם, יש לנו מוח, יש לנו מחשבה, אנחנו נכון, לקרוא, לקרוא, זה בדיוק ככה, כל פעם משהו אחד קטן, פשוט מביאים אותנו. את שומעת אותי טוב? כן, כן, לא, מקודם שמעתי רעשים כאלה של עניינים. כן, כן, אף אחד קצת רעש. תספרי קצת על התהליך שעברת בתוכנית. תראי, את קודם כל, את בין הוותיקות, את כמעט 11 חודשים. 11 חודשים, כן. ואני חושבת, שינוי נמדד, אני תמיד אומרת שאפשר להתחיל לדבר אם התוכנית עבדה לי או לא עבדה לי אחרי שנה. כי כמו שאמרנו, לוקח למוח זמן להתרגל לשינוי הזה. ואת דוגמה מהממת, את עוד מעט סוגרת שנה, אז בואי קצת תספרי על התהליך, כי ברור שלא הכל היה תותים. ממש לא הכל היה תותים. בהתחלה, להזכיר לך 3 חודשים, לא ראיתי שום שינוי. באמת, ובגלל זה שבנות אמורות לי אחרי שבועיים, חגית,
אני שבועיים בתוכנית, אני עדיין לא מצליחה. אמרתי, על מה את מדברת? נשמה, אני שלושה חודשים לא הצלחתי. עד שפשוט הגוף קיבל ממני את האמון שאני באמת מסוגלת לעשות את זה. ואז זה כבר התחיל לרוץ לי. התחיל לרוץ לי, ולאט לאט ראיתי תוצאות יותר ויותר יפות. ואני רואה את זה גם על הבנות ולתלמידות, ככל שאני יותר מאמינות בה... שנייה, סליחה שאני נכנסת לך, השלושה חודשים האלה שכאילו לא רואים משהו, זה בדיוק הזרע שפשוט מתחת לאדמה משריש, מתחזק. אי אפשר בלי הזרע הזה, אין, כאילו תמיד בהתחלה לא רואים כלום, אבל לא רואים רק כלפי חוץ, זה כמו שאנחנו בחושך ואנחנו לא רואים כלום, אבל ממש בפנים, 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 בעמוק, נוצר תהליך מטורף. גם אישה בהיריון, מה, להתחלה יש לה בטן, בום, לוקח כמה חודשים עד שזה, רואים את זה, זה סטיין, זה אותו דבר, זה תהליך התדברות. תמשיכי. זה הטמעת הרגלים, זה בדיוק הטמעת הרגלים. זה מה שאת מדברת, אנחנו בתהליך הראשוני רק לומדות את ההרגלים החדשים. מבינה, זה דברים שלא ידעתי. לא ידעתי למשל ששילובי מזון זה משהו הכרחי לירידה במשקל. לא ידעתי. לא ידעתי מה טוב לאכול בכל שעה, אני לא ידעתי את הדברים האלה. מבינה, אפילו שהייתי באין ספור דיאטות, נו, מי סיפר לי את זה? אף אחד לא טרח לבוא ולהגיד לי. את מבינה, תמיד פשוט גבילו אותי, אמרו לי חגית, אוכלי א', ב', ג', הביאו לי תפריט, דיכאו אותי ו... את מבינה, משם זה פשוט ידרדר. אבל כשהגעתי אלייך, זה באמת פעם ראשונה, ותשמעי, זה לא שקוף, כולם רואים זה שאני מאוד אוהבת את התוכנית, ואני גם מאוד אוהבת אותך, כי אני מחוברת לתוכנית מאוד. את מבינה, אני חיה אותה, לא אף אחד לא צריך לבוא ולהגיד לי, חגיתי תמצי, אני חיה את זה כבר, אני אוהבת אותה, זה משהו שכאילו אני רואה את עצמי ככה, כאילו מדברת אותה לכל אחת, כי זה כבר בתוכי ואני אוהבת את זה. את מבינה, זה הדבר הכי חכם שנתקלתי בו. באמת, בנות, אני כל כך אוהבת את התוכנית, כי זה מעבר לירידה במשקל. אם אני אספר לכם כמה דברים השתנו בזכות זה, אתם מבינות? אל תשכח, גוף ונפש זה משהו אחד. אתם מבינות? זה לא שרק הגוף שלי עכשיו ירדתי בהיקפים, ירדתי מידה, פתאום אני לא יכולה ללבוש פתאום בגדים שלבשתי לפני שנה, כי מה לעשות שהם כבר גדולים עליי? איזה כיף, זה הצרות שלי, תבינה? אבל זה הרבה מעבר, זה לא רק המשקל, בנות תבינו, זה דברים באישיות משתנים, הנפש משתנה, החיות, השמחה, השינה שלי השתנתה. אפילו שאני לא ישנה המון, אבל השינה שלי טובה. תבינה, אני רגועה יותר. אני נוחה יותר, אני שלווה. את מכירה אותי, מזל, איך הייתי לפני שנה? תבינה? איך הייתי? ממש מטורף. אני יכולה להעיד, קבועה ו... זה לא היה... אני כאילו תמיד אומרת, זה לא המשקל, תבינו, המשקל זה רק תופעת לוואי של משהו שקורה לי בפנים. וברגע שכבר אני משחררת את מה שקורה לי בפנים, אז הגוף לא צריך את המשקל, הוא לא צריך את המשקל הזה, זה איזושהי הגנה, זה משהו שבא פשוט לומר לנו, wake up, תתעוררי לחיים. הרבה פעמים גם כל השומן הזה זה רק ביטוי של או מצוקה, באמת, או מצוקה, או של איזה מין שבר, בן אדם לפעמים הוא שבר בפנים, הוא פשוט שבור, הוא לא יודע איך לבטא את זה, תבינה? הוא פשוט מכסה את עצמו בכל מיני שכבות, שכביכול מגינות עליו, כביכול, אבל הן רק דוחפות אותו עמוק יותר, וזה מה שלי קרה. מבינה, זה מה שלי קרה. איפה היום את עומדת? בואי תספרי לנו קצת כמה ירדת, נתונים, רפואים, כדורים, עניינים, ולא. איי, איי, איי. טוב, קודם כל, זה ברור שלפני התוכנית אני הייתי לוקחת כדורים. אני הייתי לוקחת כדורים לקולסטרול, כדורים לשומנים בדם, הרופאה כל הזמן תצויקת, הייתי מפחד לבוא לרופאה. כן, אחד הדברים הסנויים עליי זה היה לבוא לרופאה, כי בטח היא תיתן לי בראש, ותצעק עליי ותגיד לי דברים, וכל פעם דמיינתי שבטח כבר באיזה גיל 40, כמו שהיא אמרה לי, עשו לי צנתור, זו האמת, כן, לא נעים להגיד, אבל ככה היא תמיד אמרה לי, שאם אני אמשיך ככה, זה מה שיקרה. ויחסם לי הלב, ויעשו לי קיצור, לא נעים. וברוך השם, היום אני יכולה לומר שאני נקייה לגמרי, אני לא לוקחת שום כדורים. התזונה הבריאה אותי, באמת, ברוך השם. את יודעת מה אני אומרת? אני מורידה למניות את הטבע, לטבע את המניות. איי, איי, איי. ומצד שני, פתאום, כל הקניות שלי השתנו. תביני, פעם החדוות הקניות שלי הייתה ללכת לסופר, ללכת לחנות של ממתקים, ותדעת. היום חדוות הקניות שלי זה ללכת לירקן, זה ללכת לחנויות טבע, ו... ולפעמים תלמידות שואלות אותי, תגידי חגית, כאילו זה לא לך מלא כסף כל הקניות שאת עושה? אז אני אומרת להם, תקשיבו, כל הקניות האלה שאני עושה, זה יעלומים של הטבע, שהיום אני קוראת להם יעלומים, וזה כסף שאני מוציאה באהבה, באמת,
שפעם הייתי מוציאה אותו על שטויות ועל כדורים, דברים כאלה, אין מה לעשות. נכון. גם תראו, כשאוכלים בריא, אוכלים הרבה פחות, אז הכמויות כאן הם לא, ובואו נדבר על זה, ירקות, דגנים, קטניות, זה לא עולה כמו בשר, בשר עולה הרבה יותר. נכון, וזה גם הרבה יותר, יושב לי, הרבה יותר נוח בטבע. מה את התגובות, חיית? הנה, עכשיו אני מסתכלת, איזה מתוקה, ליזה. ליזה, אין, ליזה מהממת, אתמול, מה זה התרגשתי איתה? כל הבנות, כל הבנות, כיף לפגוש אותם, אני כל הזמן אומרת, איך את מתרגשת, כפרה עלייך. אני אומרת, איך זה הגיוני שקבוצה כל כך מהממת של בנות מתקבצות סביבך? תשימי לב, אני הייתי בהמון קבוצות, זה לא היה ככה. מרגש, זה מרגש. זה מין קטע כזה של ממש נשמות יקרות שמגיעות אלייך. באמת, זה אומר עלייך הרבה, זה ככה בסוגריים גדולות אני אומרת את זה. זה אומר עלייך הרבה אהובה שלי. עכשיו אני רוצה לחזור לתוכנית, אני רוצה להגיד משהו. בנות שתדעו לכם שהתהליך הזה, תהיו קצת סבלניות, אוקיי? תדעו שבחודשים הראשונים, אתם פשוט, כמו שמזל אמרה, אתם שמות את הזרע ואתם משקות אותו, זה נגיד יותר מזה, הגוף מתחיל להתרגל לכל הדברים החדשים שאתם מביאות לו, שהוא לא יכיר לפני כן. אל תצפו ממנו ברגע להיות טוב אליכם, באמת, כאילו, זה בדיוק העניין. היום אני למעשה 11 חודשים בתוכנית, שטבח שמולה, סגרתי 31 קילו, ותודה, תודה, תודה, וזה מטורף, ואני מאמינה בעצמי, תודה. אני מאמינה בעצמי שאני אמשיך לרדת, כי אני כבר לא... ברור! עזרת השם, רק בעזרת השם, אבל אני כל כך יודעת שזה יקרה, כי אני כבר באמת חיה את זה. נגיד, האחיין שלי היה אצלנו בשבת, ונורא נורא נורא ריגש אותי שפתאום הוא הרים את הסלק מהשולחן, והוא אומר, יש לי יהלום סגול. איך הוא שמע את זה? כן, איזה מאמי. זה תלוי, אני תמיד אומרת, תלוי איך אנחנו מתייחסות לדברים. תלוי איך אנחנו מתייחסות. נכון, אני גם חייבת להגיד משהו בהקשר הזה של סיפרת על האחיין שלך. אם יש משהו נדיר שבולט בתוכנית, ואני רואה את זה אצל כולן, יש איזושהי התלהבות לספר לאנשים על מה שעוברים. עכשיו, בדרך כלל, כשאנשים נכנסים לתוכניות הרזייה, הם לא מספרים מה הם עוברים, הם יותר מסתכלים על צלחות של אחרים ומקנים, וכאן כאילו יש איזושהי חדוות למידה שסוחפת כל כך הרבה אנשים אחריהם, וזה מדהים, כי כשעושים בשמחה, וואי, כאילו, הרווחנו כפול, כאילו, אז אנחנו עורדים במשקל ומשפרים את הבריאות, אבל טוב לנו מבפנים, וכמה זה שווה, זה מה שאנחנו רוצים בחיים, שיהיה לנו טוב, טוב באמת, נכון. פנימה. וגם בלי לשים לב, אנחנו נהיות מגדלון. אנחנו נהיות דוגמה. כלול במפגש פנתה עליי, אני חושבת שזו הייתה אביבית המקסימה, והיא אמרה לי, חגית, אני רוצה להשפיע, אני לא זוכרת על מי, אולי על אחותה, אני רוצה להשפיע על אחותי. אמרתי לה, אל תגידי לה כלום בהתחלה. תיאת, אמרתי לה. תיאת, תיישמי את הדרך, היא תראה אותך, תאמיני לי, היא כבר תשאל, היא כבר תבצע לבד. פונות אליי, אני בכלל לא פונה אליו אחת. מספיק שהן רואות את הדרך. מי לא רוצה טוב, באמת, כאילו, מי לא רוצה להיות בריאה? הן פונות בעצמם ושואלות. אני אומרת, תיאת, תשמשי דוגמה, תשמחי מהדרך, ועוד טיפ קטן אני רוצה להגיד בנות, תרשמו לעצמכן, ואני גם אמרתי אתמול, תרשמו לעצמכן כל יום נקודה אחת קטנה, רק נר קטן, כפרה, כמו שאמרת, נר קטן אחד, כל יום לרשום, משהו אחד קטן שהיום הצלחתי, שפעם זה לא היה מובן מלא שאני אעמוד בו. ויתרתי על דבר מסוים, שזה היה לי אתגרי לעשות אותו, אבל אני עשיתי אותו. יואו, משהו כאן, מה זה נתקע? אוי, אוי, אוי. היא לא רואה אותי, אבל אני קפואה. אבל אני שומעת אותך ואת מהממת. זהו, זה מה שרציתי להגיד נשמה, ותודה, ובאמת זה הרבה דברים שאני גם לא רואה אותי ממך שתגיד. אני רוצה שככה תגידי לסיום לבנות, למי שככה לא בתוכנית, והיא מתלבטת, מה היית אומרת? נגידי מי שהיא הייתה אומרת לך, וואי, נראה לי וזה, אבל אני לא יודעת, כאילו, אני מתלבטת, לא בטוח. אני אומרת תירוצים, תראי, אני אומרת תירוצים תמיד יהיו, תמיד יהיו, כמו שאמרת בתחילת הלייב, כשיהיה לי ילדים אחרי הלידה, כשאני אתחתן, כשאני אתארס, כשאני אעבור דירה, כשיהיה לי כסף, תמיד אנחנו נתרץ לעצמנו.
למה? כי אנחנו לא שמות את עצמנו במקום הראשון. ברגע שתבינו שאתם הכי חשובות, אוקיי? וכל הבית אגב סביבכם. אני אומרת, אישה בריאה, כל הבית בריא. הילדים בריאים, הבעל בריא, כל המשפחה בריאה. כל אישה צריכה לדעת שהיא מבחינתי האור של הבית. תדאגי לעצמך, אם את מבינה שאת רוצה לעבור לאורח חיים בריא, זה המקום. פשוט תירשמי לתוכנית, את תרוויחי הרבה מעבר לאורח חיים בריא. את תרוויחי כל מיני דברים בתיקון שלך, הפנימי עם עצמך, בנפש שלך, באופי שלך, בפנימיות שלך, בפנימיות שלך. שווה כל שקל, שווה כל שקל, בנות, כל שקל. אני הכי מזמינה אתכם להצטרף, וכשתבואו למפגש, תבואו להגיד שלום, אה? יא, כפרה עלייך, חגית, וואי, איזה, פשוט מדהימה, פשוט אישיות. תודה נשמה. אני, אין, אני מוקסמת מרחק מלשמוע אותך, מהדברי חוכמה, מהתהליך שאת עוברת, איך שאת מתמללת את מה שאת עוברת, זה פשוט מדהים, מדהים, מדהים. אני רואה, תקשיבי, אני רואה שבנות פה אומרות שהן לא כל כך רואות, אז אנחנו נרד מהשידור, בטח בנות פה יכתבו, אז מקסימום נענה להן. ונשאר לנו לעשות את המתכון של הלביבות. אז אני אעלה מחדש, אז לא נורא, אז יצא לנו בעצם שלוש שידורים, כאילו כל שידור נושא, זה יצא מגניב. אל תדאגי, כל מי שזה חשוב לה, היא תגיע לשלושת השידורים, והיא תראה, ועוד חסר, זה בטוח. נכון, האמת שיש בזה גם משהו חיובי, אנשים אוהבים לצפות בדברים קצרים. אבל אנחנו כמעט חצי שעה ביחד, חגית אוש. מה את אומרת? בכלל לא רגשתי. כן, כן, מדהים. לא רגשתי. מטורף, נכון? אין, הזמן טס. טוב, אני אגיד מילים אחרונות, שמחתי מאוד להתארח אצלך, אני תמיד אוהבת כל מה שקשור בך. אני מאחלת לך ולכולם, חג חנוכה שמח, שנזכה בעזרת השם להיות מוארות ולהאיר לסביבנו, לסביבתנו, סליחה, ולראות תמיד ניסים בנגלה ובנסתר, ואוהבת אתכם המון המון. חג שמח. אמן, אמן, איזה כיף. תודה, חגית ושבנות, אני עולה ללייב שוב פעם, למתכון, אז תהיו איתי. ביי. להתראות, ביי.